בואו נדבר על ספיר. די, את מלחיצה אותי, טוב. ספיר היא 1-8, זאת אומרת שמהר מאוד היא תתרגש, ומהר מאוד היא תיקח ללב. אוקיי, אתם תראו את המזילה דימה תוך שנייה. אני עוד שנייה מזילה דימה, רק שתדעי לך. איך הקשר עם אימא? יש לך קשר נורא מורכב עם אימא. ו... ואת צריכה להבין... לא, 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 אל תברי, אל תברי. מתוקה שלי. לא יכולתי לעצור, אין, רק אומרים אימא שלי ואני מתה. הלב שלי מת. זה נקודה רגישה אצלי, כל הקטע, מערכת יחסים שלי עם אימא שלי. די, אני גם אימא. אימא, אימא, במובן מסוים אצלך, מחלישה אותך בנשמה. את רוצה להיות נורא עצמאית, ואימא כאילו באה ומורידה אותך כל פעם, אבל היא משקפת לך מה לא להיות. מי בכלל שתגיד שהיא מחלישה אותי, זה מעצבן אותי. היא אמרה משהו שלא מכבדת את אימא שלי, אני בטוחה שהיא גם אימא. ולא משנה איך אימא מתנהגת, היא עדיין אימא. זה משהו שלמדתי להבין עם החיים. כאילו, אימא שלי בחורה באמת אישה מושלמת. לכל מי שסובב אותה היא באמת מושלמת. פשוט אני והיא כאילו, לא יודעת, פשוט לא, לא. לא מדברות אותה שפה, את מדברת יפנית והיא מדברת... עברית. ממש. זה כאילו פעם ראשונה שראיתי את ספיר ככה. וכאב לי. כי אני יודעת מה זה יחסים שהם לא כאלה, שלא מסתדר לך עם אימא, ושאת מרגישה באמת לבד. אני אוהבת אותה ברמות, אבל... בסדר. רק עכשיו קלטתי שספיר רואה איך אני מדברת עם אמא שלי כל היום בזמן הפרויקט בטלפון, איך אני מסתמסת, איך אני כל שנייה רק אומרת כמה אמא שלי מושלמת, ויכול להיות שבגלל זה לספיר קצת כאילו אולי קשה איתי. בנות יקרות, אתן מקסימות. אין ספק שהעונה הזאת הולכת להיות עונה מאוד מעניינת. תודה לכם. תודה רבה. אתן מקסימות. תודה.